Hello guys and girls, זה מייקי אמתי. את האמת, השעה 12 בלילה ונחתי בצהריים ואני לא עייפה, ואז אני עושה מלא וידאוים ויעלה את זה במהלך השבועות הקרובים. יש הרבה וידאוים שעשיתי, אני פשוט לא מעלה. עכשיו אני מעלה כל הלילה וידאו שכולם מחכים לו, שזה בעצם זה. אני עושה עד החלק הזה, מסבירה מי שהיה בסדנה, מי שלא היה בסדנה, מה האופציות, אני ככה מסבירה בדיוק איך מסתכלים על הדף, איך עושים את הכל. אני אעשה עוד כאלה. זה גם משהו שאני רוצה עוד לעבוד עליו, כי ביקשו. הוא לא רע, אבל אני עוד צריכה לעבוד עליו. זה איזושהי מין, עשיתי את כל זה, אבל פה הסתבכתי. חבל על כל העבודה. מה שאבל אני רוצה להראות לכם בכלל, אני יודעת שיש גם פיקשו ממני לעבוד, לעשות את זה. אני צריכה את האמת, אני ממש צריכה לעשות את זה. אבל אני מתחילה לאט לאט, יש לי המון הבטחות שביקשו. יש לי את הצ'יפינגס ואת כל הדברים שהבטחתי, אני לאט לאט אני מעלה אותם. יש איפה, מה אני מחפשת עכשיו? אבל מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו חברים, אם אני אמצא, הכדור גם כבר בדרך אליכם, מלא דברים, הפרפרים, לא יודעת מה לעשות קודם, תאמינו לי. איפה הוא? קיצור, אני אמורה להתחיל, אני עכשיו הולכת ללמד אתכם איך עושים דרדס, לא דרדסית, דרדס. ההבדל היחיד בין דרדס לדרדסית זה השמלה טיפה והשיער, אבל לאט לאט. אם אני אמצא אותו, הנה הוא. אנחנו נכין דרדס. כרגע אני לא יודעת אם אני אספיק להכין גם את המתנה. את המתנה אני אעשה בקליפ אחר, בסדר? כרגע אנחנו עושים את הדרדס, אני רגע יוריד את המתנה. נעשה דרדס פוח, אפשר לשים לו פה את הלב. אוקיי? נזיז רגע את כל זה. מזמן הבטחתי לעשות את הדרדס. זה ככה, אני רוצה לעשות אותו. את המתנה נשים בצד. דרך אגב, ואני מאמינה שכבר העליתי את זה. אם לא, אז זה בדרך. מעמד מחזיק לספטון, לאודם. זה גם טוב גם לבנים, גם לבנות, גם למתנה. תמיד בארץ אצלנו יש שפתיים יבשות ואנחנו צריכים את הדבר הזה. אז זה אחלה כזה שיהיה לנו נחמד. ועוד כל מיני. את מאנסטר היי גם אני צריכה עוד להכין. בקיצור, יש לנו, עשיתי גם כזה. זה דומה כזה לבקבוק. אפשר לשים פה משאלות או לכתוב משהו, לשים ולשמור. לשים כזה, זה משהו שנחמד, או סתם חמוד כזה. כל מיני דברים. אוקיי? זהו, אז עכשיו אנחנו עושים את הדרדס. לצערי אין לי כחול, אני מזמן לא הייתי בחנות לוק, ואני לא אעשה עכשיו עוד פעם הזמנה. עשיתי לא מזמן הזמנה, דרך אגב, אני גם צילמתי את ההזמנה הזאת. זה גם משהו שאני צריכה לעלות צילומים ביפו ובעוד חנויות. זהו, אז אנחנו עושים את הדרדס. מאוד מאוד פשוט. נכון, הוא נראה מצחיק בלי המתנה כזה, ערום. אז יאללה, בואו נתחיל. לוקחים, אין לי תחלת כזה, אז יש לי תחלת כזה, שזה לא רע בכלל, זה לא מקורי אמנם, אבל זה בסדר למה שאנחנו צריכים. טוב, בואו נראה. עיניים, בואו נכין עיניים. לא יודעת אם לשים לו עיניים, זה נראה לי עיניים גדולות, אז אנחנו צריכים לבן קטן. לבן קטן. מזמן רצו את הדרדס ולא עשיתי, אתם צודקים לגמרי. עוד מעט אני מסיימת את כל ההבטחות והמשימות. סופרמן, פרי והצ'יקמנקס. אז נשאר לנו עוד שלושה. גם דוב אכפת לי, כבר הרבה ביקשו, אני באמת צריכה לעשות אותו. אוקיי, אנחנו לוקחים לבן. אוקיי,
כמובן שתי גומיות, בסדר, ועושים אחת, אחת ואחת. פשוט יגמר לי המצלמה באמצע, ממש לא בא לי. עשיתי 1, 2, 3, כן, 3, 3. זוכר בהתחלה שראיתי את הדרדס, יואו, איך התלהבתי, הייתי באלם. התקופה שאספתי דרדסים, ודווקא כשצילמתי לכם ביפו גם נתקלתי באיזה סט דרדסים מדהים, אבל מאוד יקר, לא קניתי אותו. אני בטוח אתחרט בעתיד, אבל מה נעשה? אם אולי זה יישאר, אני אגיע לשם שוב אם זה יהיה. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים את ה... כמובן, כמובן, צריך לעשות את מי שאין לו עוד לום, אנחנו לעשות את, את הידיים בנפרד. אפשר לעשות עכשיו את הידיים לפני שרק אחרי יהיה לנו מקום. רגע ונשים בצד, שנייה, כי אחר כך לא כולם יודעים לעשות את זה על המסרגה. זה הגומיות עם הריח. אוי, עדיין נשאר ריח. אז אנחנו נעשה אחת, שתיים, שלוש, ארבע. איזה עדיין עשיתי לו? אחת, שתיים, שלוש, רגע, ארבע, ארבע וקד בן. עוד יד. והיד השנייה, אנחנו רוצים שהוא יהיה בר כוח נגיד, סתם דוגמה. נשים לו ככה, איפה נעשה לו? אחת, שתיים, כן, אחת. נעשה אותו בר כוח, שיש לו את הזה. אוקיי, אנחנו רגע מסובבים. אחת, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, שלוש. נתפור, רגיל, מזיזים. יש לי החודש המון ימי הולדת. מי שלא יודע שאני עושה גם ימי הולדת. יש אזורים שאני לא מגיעה, אז מה לעשות? זה קשה. אוקיי, אני לוקחת את היד הזאת, את היד הזאת, שתי הידיים, ונשים אותם בצד. אוקיי? יכול להיות שאני צריכה לעשות עוד שלב, הם קצת, קצת חמש, נראה לי הם קצת קצרות. נחזור לפה, פנים. בעייס קצת הכחול הזה, אבל לא נורא. גם לעשות כחול אחר, אבל שיהיה. אחת, שתיים, אחת, שתיים, הצידה, הצידה, ואמצע. אוקיי. אני אוהבת תמיד לעשות את הסוף, כי אז יהיה לנו יותר קל. צוואר אני עושה על שלוש, כי זה גומי נורא דק,
אתם לא חייבים. אחת. יש תחושה שהלום הזה לא יספיק. שתיים. שלוש. כמה עשיתי? לא עשיתי לו הרבה. עשיתי לו אחת, שתיים. זהו, עשיתי לו גוף קטן. נראה לי קטן מדי. אנחנו נעשה לו עוד אחד. אנג'ל באטרף. כמה זמן נשאר? כל הלילה זה יהיה בסוף. הווידאו שאני מעלה הוא וידאו ארוך מאוד. אוקיי, עכשיו כי זה גם המכנסיים. מקווה שלא עשיתי טעות. אני לא יודעת אם אני צריכה אולי להוריד שורה אחת. טוב, נשאיר את זה. אין לי פשוט מקום. את הרגליים נצטרך לעשות על המסרגה, אין ברירה. או למי שיש בלום אחר. אתם רואים? נגמר לי המקום. לא נורא, זה רק הרגליים. זה לא בעיה. עכשיו לפני שנשכח, אני לוקחת את הגומייה הזאת פה, שמה ככה, אוקיי, זה מאוד חשוב, ואת זה כאן, אוקיי, עוד אחד פה, עוד אחד פה, עוד אחד. פה אני שמה את הידיים. יש לי תחושה שהידיים האלה ממש קטנות. אז אני... 4 זה לא מספיק. 1, 2, 3, 4 זה 4 עם הקטבן, זה 5. אנחנו צריכים 6 עם הקטבן. אני מוסיפה עוד. זה ממש ממש קטן. או, עכשיו זה נראה טוב. אני צריכה לזכור ש6 זה ידיים. יד אחת פה. העיניים אל תברחו. ויד אחת. נוסיף עוד שניים. בר כוח. אפשר לעשות לו גם משקולות, את האמת. איזה מגניב, במקום את המתנה. אני אעשה מתנה בווידאו אחר פשוט. איך עושים מתנה. יפה מאוד. עכשיו, עכשיו אנחנו באים, עשינו, תסתכלו טוב טוב. את הרגליים אנחנו נעשה עוד מעט בסוף. עכשיו נעבור לפנים. אף, אני יכולה לעשות אף עם החרוז, כמו שעשיתי פה. אבל אני רוצה, לא לכולם יש חרוז, אז אני אעשה בשיטה הרגילה. אני לוקחת גומי. 1, 2, 3. עוד אחד. 1, 2, 3. שיש לנו 2. לוקחת גומיה. ומעבירה 3 ו-3. אוקיי. עכשיו אפשר לשים עוד גומיה ולעשות, יש כמה צורות לעשות האף. אנחנו נעשה בשיטה הרגילה ונשים את זה פה. אוקיי. אחר כך נוציא את זה. ועיניים.
מצאתי את החוט מהר הפעם. אנחנו לוקחים תכלת, שמים עיניים. למי שאין חרוזים, אז אתם יודעים, עושים כמו באף, רק פעם פעם. אני כבר יראה. עין אחת ועין. מקווה שיצא לנו טוב, כי איזה גומיות כאלה, אני לא יודעת איך הם יהיו. שמה פה את העיניים בחלק הזה, איפה שהלבן והכובע מתחברים. עכשיו שימו לב, זה מאוד חשוב. לפעמים שמים לחלק את העליון, שאני עושה, לפעמים שמים חלק ככה, במקרה הזה אנחנו שמים למטה. אוקיי? אנחנו שמים את זה למטה. אני אראה את זה שוב. יש לנו את העיניים, פה תופסים. ושמים למטה. מעולה. אוזניים, נעשה גם אוזניים, שכחתי מזה לגמרי. מאוד פשוט. 1, 2, 3. עשיתי 3 או 4? 4 אפילו. אוקיי. גומיה. גומיה, לפני כמה זמן עשיתי את זה, שתי גומיות ממש בהתחלה, שתי גומיות, מעבירים את הרביעייה, שמים עוז פה בין זה לזה, יפ, פה איפה שאף. יש עוד שיטות לעשות את האוזניים, אבל אני חושבת שזה בסדר. עוד הפעם, 1, 2, 3, 4. פשוט חייבת לקנות כחול. תכלת. אוקיי, עיניים עשינו, אף זה עשינו, עשינו הכל, עשינו עכשיו משולשים עם כל הבלגן הזה. נעשה פה משולש, למרות שזה גומי כל כך חלש, לא לעשות אותו על כפול, נראה לי. משולש, משולש, משולש. פה לא צריך, אתם יודעים מה אתם תראו. רגליים, נסובב, לבן, לבן, לבן. זה כמו הידיים, אותו דבר, אני אראה איך עושים את זה על זה. 1, 2, 3. נעשה לו רגל שמנמונת קצת, 1, 2, 3, פעמיים 3, שתי גומיות, להעביר, אני יכולה להעביר את הכל, אתם לא חייבים הכל ביחד, יש לנו 1, יש לנו 2, יחד עם זה כבר 3, 4, נעשה 5. נו, הגזמתי. אוי, אוי, אוי. זה נראה לי מספיק ארוך. נשים את זה פה. זה גם יהיה הקאטבן שלנו. צד שני. 1, 2, 3. 1, 2, 3. שקשה לו מעביר.
3. השיפוע הזה, זה פשוט פשוט נפלאות. אוי, מה אני עושה? כן, אמרתי שהשעה מאוחרת, אז היא מאוחרת. אם אני שומע את הווידאויים שלי ואז אני אומרת, מה אמרתי? מה? לפעמים אני מבלבלת דברים, לא שמה לב. אחת, שתיים, שלוש. ארבע. רגע. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שלוש, זהו, עוד שניים. עכשיו יוצא לי אחד ארוך, אחד קצר. אוקי דוקי. יפה מאוד. נראה. יפ. אפשר להתחיל לסרוג. תראו, בגדול, אפשר לעשות גם ידיים ואצבעות וממש רגל ומלא מלא חלקים, להיכנס לפרטי פרטים. אני פחות קריטי לי הקטע הזה. צריך פעם, אבל לא סטוף העולם. אנחנו לוקחים ונתחיל. סליחה על כל הבלגן הזה שיש לי פה. היום ניקיתי חצי בית, מחר אני צריכה את ההמשך. אנחנו באים לפה לרגל. מזיזים. תופסים. מעלים. נכנסים, מעלים. אוקיי, עכשיו אני רגע אבוא לפה, לא לשכוח את זה, בהזהירות שלא יברח. מעלים, באים לפה. אני טוב, אני אוהבת לעשות את הרגליים שלא יברח. תפס, מעלים, מעלים, זהירות. עכשיו את האמצע נעשה. זה הגומיות בינתיים הם בסדר. זה סוג כזה. מעלים. בצד. רגע, מזיזים. מזיזים. מעלים. מי שעשה הרבה דמויות אז זה כבר צ'יק צ'אק בשבילו. מזיזים. מעלים. באים לפה, מורידים את הידיים לראות מה אנחנו צריכים לקחת. מעלים. מעלים. באמת מחר יש יום הולדת למישהי שקוראים לה מיכל והיא רוצה לעשות דרדס. דרדסים לחבל. וואי, היד שלי פה קצרה יותר. כן? למה זה נראה לי? לא, זה טעות. אני מקווה שבאמת כולם ברמה של לעשות את זה. אז אני עושה את זה בזכותה. תגידו לה תודה. אז מיכל, שלך מזל טוב על הדרך. יש לי עכשיו הרבה מהולדת. כמו שאמרתי, אבל אם ממש מחר, אז ככה זה יוצא. וזה גם תזכורת לעצמי, לא סתם. מזמן לא עשיתי דרדס. אז ככה אמרתי, שיהיה לי גם דרדסים. אני לפעמים אוהבת במקרה חירום, מישהו לא יצא לו טוב או משהו, שיהיה לי דרדס. שמים פה, אתם יודעים, זה לפה. זה לפה. אתם רואים שיש טיפות, אנחנו יודעים שזה נכון. זה לפה. או, איזה אנג'ל, מזמן הוא באת. או מה, את הולכים לישון. אם את סיים את הדרדס. אמצע. לוקחים את זה. מעלים. אחר כך אנחנו, אפשר עכשיו כבר קצת לעזור לאף, אבל אנחנו נוציא את האף אחר כך.
מזיזים, נכון, את החלק הזה של העין, מזיזים אותו, מעלים, מעלים עד למעלה, מעלים ומעלים. חוזרים לפה. שמים פה. פה יש הרבה גומיות, אבל אנחנו צריכים את זה. לא בעיה למצוא אותו. מכניסים את המסרגה. אתם תראו את זה בעדינות פה שלא יקרה, במיוחד אצלי. הגומיות שלי פה לא מקוריות. התחלת לפחות לא. מעלים. למרות שזה צבע לא, צבע נכון של הדרדסים. מעלים. מעלים. יפה מאוד. או מה, תראו מה עושים עם כל אלה. אתם בטח כבר אולי חלק מנחשים. מעלים. לא שכחתי משהו בשעות האלה. אפשר כבר להיות מבולבלים. נו, מה אני עושה? אני רואה אור פה על הפנים, בשעה הזאת. זהו. מעלים. מזיזים את הכל. מעלים. מזיזים, מעלים. וסיימנו עוד שנייה. נעשה מבט מהר שהכל, ואין לי פה איזה משהו שנראה כאילו שלא תפרנו. Okay. עכשיו, מסרגה ממתכת, או החלק העבה, החלק העבה שלא ישבר, תופסת פה ושמה פה. זה בכלל שיטה שרוצים לעשות דברים שפיצים, כמו גלידות וכל מיני. עושים פה. וואי, מזה לא עשיתי גלידה. אתם רואים את הדברים הקטנטנים עוד לא יצא לי לעשות. לוקחים גומיה, שמים, מעבירים, שמים, מעבירים, קשירה שכולנו כבר מכירים, תופסים, ונראה מה יצא לנו. אני את האמת סקרנית לראות אם יצא לי טוב עם הגומיות האלה. או, לא רואה את האמת, חברים. איזה דרדס חמוד. ייי. רגע, וואי, אז יצא לי הפוך טוב. העיניים תמיד יוצאות יותר טוב לפה. בוא נראה מה. איפה נשים את העיניים, מה קרה לזה? איפה האף שלו? שנייה. אוקיי, יש פה קטע מוזר. המכנס, מישהו, שכחתי שורה אחת של המכנס. איי, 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 איי. אני לא זוכרת שעשיתי שניים. לא היה מקום. טוב, חסר לנו שורה, אבל בחינת פרופורציה הוא בסדר. הנה הרגליים שלו. נסדר אותו. צילו את הנעליים, ככה שיהיה כזה חמודי, אתם רואים? בגלל זה שמו פעמיים. לא רע בכלל, איפה האפשי? אפצ'יק. נמצא את האף הזה עכשיו פה. אולי עדיף את הצד השני? אבל זה ניסונת שהיד שלו הפוכה. טוב, בואו ננסה לעשות אולי את הצד השני. איפה האף? אני לא מוצא את האף. הוא ככה התפזר לו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. קצת קשה למצוא את האף. כי הכל, התחלת הזה, הכל נורא דומה. קשה לי לראות. אוקיי, מצאתי אף אחד. שלישייה אחת מצאתי. ו... שלישייה שנייה. הנה הוא. הופלה. לא יודעת אם אתם רואים בזווית הזאת. והנה אפי.
דווקא חמוד ככה, לא חייב חרוז. טוב, עשינו את זה הפוך. זה אומר שאם אנחנו, החרוזים ואף רוצים לצאת דווקא, עשינו על הצד הזה, אבל הצד הזה יותר יפה. אז תדעו במקרה הזה, את האדום לשים דווקא ביד השנייה, ואז יצא נכון. אבל לא נורא, לא סוף העולם. יש פה שפיצים. ופה גם יכלנו לעשות יותר שפיצי, אבל זה גם בסדר. הנה האוזניים. חמוד מאוד מאוד מאוד, הדרדסון שלנו. עכשיו רגליים, אז צריכים לעשות הפוך. לחזר את הרגליים לצד ההוא. לצד הזה. לחזר את הרגליים לצד הזה. טוב, חסר לנו שורה אחת של המכנסיים שלו. זה בעיה, כי הלום קצר. אז, ואם אני אעשה, אז הבטן שלו תהיה קטנה, זה לא טוב. אז, טוב, לא נורא. צריכים פה עוד אחד פשוט, באמצע. עוד שורה. עכשיו אנחנו נעשה לו עיניים. איפה הלק שלי? לקי לקי. לק לק. הנה. רגע, סליחה, לא צריך. קניתי טושים מיוחדים. רק שאני אמצא אותם. קניתי כל מיני טושים. בדיוק בשביל זה. וכל מיני דברים. אבל איפה שמתי אותם? שאלת השאלות. וואי. וואי וואי וואי. אוי, איזה בסה. שנייה חברים. אוי, זה אמור להיות טושים לא מחיקים, שהם טובים. אבל אם עושים טעות זה בעיה. הם לא דקים דקים כמו שרציתי, אבל הם בסדר למה שאנחנו צריכים. יש יותר דקים, זה... לא יכלתי כל כך לבדוק את זה שקניתי. אז אנחנו ניקח את העין. אפשר גם את השיטה עם הלקה שלי, אבל... בעדינות. אפשר להשאיר לו נקודה לבן, שזה יוצא חמוד. ודרך אגב, גם אם אתם לא יכולים להשאיר נקודה לבן, קניתי טיפקס לעשות נקודה. אפשר עולק לבן, כאילו לעשות שחור ואז נקודה לבנה. עכשיו בוא נראה שהשני יוצא לי ככה. זה תמיד קשה לעשות שניים. הוא יצא לי. יצא לי טוב. תמיד יוצא לי אחד טוב ואחד פחות בקטע של העיניים. אז יצא ממש חמוד. עכשיו אתם רואים שאני לא קונה... דרך אגב, החבילה הזאת עלתה לי 5 שקלים. במקסטוק. אוי! יש פה עיפרון. מה, זה קטע שיורד? אני חייבת לבדוק. בואו ננסה רגע. לא, לא על זה. זה חשוב. טוב, נניח. הנה, זהו של ה... זה שעשיתי של פאקמן, דרך אגב. בואו ננסה רגע, סתם לקטע. מעניין. זה באמת מוחק את זה? זה מה המחק הזה? שטויות. זה רק אם אתם רושמים על דיסק, לא יודעת. אולי על דיסק אם זה נמחק, לא על דף. זה אם אתם טועים. I don't know, it doesn't matter. טוב, אני חושבת שהדרדס יצא ממש יפה. אפשר לעשות לו משקולות. הצבע של התכלת הזה הוא ממש מתאים, הוא יותר מתאים אפילו מזה.
תראו את ההבדלים. זה יותר צבע של הדרדסים בדרך כלל. ואני חושבת שהוא יצא לי ממש ממש יפה. אז יש לנו את בר כוח. נסדר לו קצת את העסק פה. משהו מהצוואר קצת עקום, על מנת למה. בגלל שזה על שלושה. שוב. זהו, סוף סוף מדריך על דרדס. לוקח לי זמן, אבל אני בסוף מגיעה לדברים. מקווה שאהבתם. שיהיה בהצלחה. תשלחו לי בדף פייסבוק שלנו את הדרדסים, הרפתקאות, מייקי אמתי. ימי הולדת, אירועים, סדנאות. הכל אנחנו עושים. אני והעוזרת שלי. זהו. ביי. ולילה טוב.